אנחנו נקרא פרשת בעלותיך. התורה מכשיר מתחילה במילים וידבר אדוני אל משה לאמור. דבר אל אהרון ואמרת אליו בעלותיך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה היעילה נרותיה כאשר ציווה אדוני את משה. וזה מעשה המנורה. מקשה זהב עד ירחה עד ברחה מקשה היא. כמראה אשר ראה אדוני את משה כן עשה את המנורה. ידבר אדוני משה לאמור קח את הלווים מתוך בני ישראל וטהרת אותם. וכל תעשה להם לטהרה מזל למי חטאת. ויעבירו טהר על כל בשרם וכיבסו בגדיהם ויטהרו. לקחו פן פר בן בקר מנחתו זאת ובולה בשמן ופר שני בן בקר תיקח לחטאת. ויקרבת את הלווים לפני אוהל מועד ויקלת את כל הדת בני ישראל. ויקרבת את הלווים לפני אדוני וסמכו בני ישראל את ידיהם על הלווים. והניף אהרון את הלווים תנופה לפני אדוני מאת בני ישראל והיו לעבוד את עבודת אדוני וכולי. נסתפק בפסוקים הללו. בואו נראה קצת רבותיי, באמת אחד הדברים הגדולים שאדם צריך לדעת בחיים שלו זה העניין של תתחיל אתה לעשות, תתאמץ, תעשה מה שציבה אותך הקדוש ברוך הוא ואתה עשית המקסימום שלך, תדע לך זה אתה הגעת לטופ, הגעת לסוף. אני לא אמור לחכות אף אחד, אני לא אמור לנסות להיות מישהו אחר, אני לא מנסה להיות דומה למישהו אחר. יש כאלה חושבים שצריכים לחכות את הרב ההוא, ולא צריך לחכות אף אחד. תהיה אתה. רבי אלימלך אנחנו נזן סקלה בשלום אמר, שאם הוא יגיע לשמיים, לא ישאלו אותו למה לא היית זושה, למה לא היית אברהם, יצחק, שאלו אותי, למה לא היית אלימלך? אתה אלימלך? למה לא היית אלימלך? הקדוש ברוך הוא רוצה אותך כמו שאתה. וכשאתה תגיע ל-100% שלך, תדע לך שאתה עשית את התפקיד שלך בעולם הזה. אל תנסה להיות מישהו אחר. החקיינות זה דבר זול. לא צריך לחכות אף אחד. יש עניין של קינת סופרים, תרבה חוכמה, זה נכון. אני צריך להסתכל היום, איי, יתומים היינו ועיניו, גדול, גדול שבדור, בגיל 100 שנה של תורה, ויראת שמיים שאי אפשר לתאר מי זה היה הרב גרשון אידינשטיין, עליו השלום. אי אפשר לתאר. איזה חוכמה, איזה חינוך, איזה תורה, איזה... אי אפשר להבין, אתם יודעים, הוא היה... שהוא היה חולה בערב שבת, אז רצו להזמין אמבולנס, אז הוא אמר לא, רק גוי. אחרי זה הוא אמר להם, עכשיו אפשר גם על ידי יהודי. זאת אומרת, הוא הרגיש, לבד הוא מרגיש כאילו זהו, המצב עכשיו שהוא צריך, הוא דל חללה על ידי יהודי. כשהוא הגיע לבית חולים, תשמעו מה הוא חושב. הוא הגיע לבית חולים, אז הוא עושה ככה. אוי, מה קרה? עשיתי עירוב תבשילין. נו, ברוך לבטולה. אומר, ברכה לבטלה. כי אם עכשיו נכנס לבית חולים, והוא לא מבשל כלום לשבת, אז הוא סתם ברך על עירוב תבשילין. אז הוא ביקש שיביאו לו איזה משהו, שהוא יעשה איזה בישול בבית חולים, הוא עשה ואז הוא נרגע. אתם מבינים, בן אדם שמרגיש שהוא קרב קיצו, על מה הוא חושב? כמו מרן הרב עובדיה עליו בשלום, לקחו אותו בפעם האחרונה, שקחו אותו לבית חולים. זה היה מוצא שבת, אז הזמינו אמבולנס, הוא אמר להם, אני לא בא לאמבולנס. מה אתה בא? לא בא, למה? לא עשיתי סעודה רביעית, תגיד לאמבולנס שיחכה. נתן לי ידיים, אכל, אמר להם עכשיו. ואומרים על מה הם חושבים? הם לא שם, הם לא פה, הם שם. פה, לא מעניין יותר מדי. אתמול הוא יצא מהבית חולים ונהלך למסור שיעור בישיבה עם מסכת חמצן. והיום בבוקר הוא ישב והכין שיעור. בחיים שלו לא פספס שיעור אחד בישיבה, כל יום, בגיל 100. הולך לישיבה, חוזר, צלול כמו יין. איפה יש דברים כאלה, עוצמות כאלה, רבותיי, זה אנשים שרידי דור דעה, שלא היה להם בעולמם שום דבר חוץ מדלת אמות של הלכה, והיו המאושרים שבבני האדם. ואף אחד לא מנסה, הוא לא ניסה בחיים שלו לחכות אף אחד, הוא לא צריך לחכות אף אחד. הרב גרשון היה צריך להיות הרב גרשון, הרב שח היה צריך להיות הרב שח, והרב עובד זה הרב עובד, וכל אחד עבודתו במקומו הוא.
ותדעו לכם, אדם שמנסה להיות מישהו אחר, הוא בבעיה רצינית. אתה תדע למלא את התפקיד שלך בצורה הכי טובה. אל תסתכל על אחרים. אתם יודעים, בבית המקדש, שאנחנו קוראים על הלווים, תכף נדבר על הלווים, בבית המקדש הלווים צריכים לעבוד. איזה עבודות היה ללווים בבית המקדש? שתיים. אחת, משוררים לשיר. זו הייתה העבודה שלהם. כל קורבן צריך שיהיה שירה. אין אומרים שירה אלא על היין, שמנסחים יין בבית המקדש, כל קורבן, אין קורבן בלי יין, זבח ונסחים, דבר יום ביומו, זבח זה הקורבן, נסחים זה הנסח, ואז הפזבים פוצחים בשירה. ותור מרגל להם הגפן, החדלתי את ראשי המשמח אלוהים והאנשים. שואלת הגמרא מסכת ברכות, משמח אלוהים? אם אנשים משמח, אלוהים הם המשמח, אומרת הגמרא, לפי שאין נאמרים שירה אלא על היין. השירה בבית המקדש נאמרת בשעת ניסוך המים. יין, סליחה, מים זה פעם בשנה, שבע פעמים בשנה, בחג הסוכות. אוקיי, רבותיי, יש תפקיד אחד של לוויים שזה לשיר, ויש תפקיד שני. מה זה? שוערים. מה זה שוערים? הוא התפקיד שלו לפתוח את השערים בבית המקדש ולסגור את השערים בבית המקדש. זה התפקיד שלו. בשביל מה סוגרים את בית המקדש? מה שצריך שומרים בבית המקדש? מה, בית המקדש פחדים מגנבים? חלילה. זה שמירה של כבוד. מקום מכובד יש לו שמירה. אז יש פתיחת תלתות, סגירת תלתות. הגמרא מספרת על רבי יהושע, שהלך לעזור לרבי יוחנן בן גודגדה, כמדומני, שתיהם היו לוויים. בא לעזור לו להגיף את הדלתות, שתיהם לוויים. בא לעזור לו. אמר לו, אל תיגע, שאתה מן המשוררים, ואני מן השוערים, ומשורר ששיער חייו מיתה. שמעתם? אם אדם משורר, זה התפקיד שלו בבית המקדש משורר, והוא סגר דלת, הוא חייב מיתה. לא, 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 באמת, מה חייב מיתה? היה צריכם הדתים כל דבר הורגים, מיתה, מה זה פה? מה הולך כאן? משורר ששיער חייו מיתה, כי אתה מתעסק במשהו שאתה לא צריך לעסק. אם אתה מחפש עבודה אחרת, שמשמע אינך מעריך את עבודתך שלך. אל תסתכל על מה שמישהו אחר עושה. אל תסתכל לשם. רבותיי, כמו ששייך, אומר הבעל שם טוב, כמו ששייך בעולם הזה, בענייני העולם הזה, בענייני גשמיות, שייך העניין של שמח בחלקו, בעבודת השם חייב להיות שמח בחלקו. כל אחד ישמח במה שהוא. אבל תעשה. תדע לך, ברור למה רוצים ממך שתהיה מישהו אחר. אתם יודעים, החפץ חיים, עליו השלום, פעם ראה יהודי אחד, שהיה רופא גדול, בעיר שלו. מי יותר מהחפץ חיים אוהב לימוד תורה? מי דרבן אנשים יותר מהחפץ חיים ללמוד תורה? כמה אוהב לדבר על לימוד תורה. אז החפץ חיים רואה את רופא אחד, רופא גדול בעיר שלו, עוד אחרי התפילה יושב, עם התפילין, קורא חוק לישראל, מכין לעצמו גמרא. חפץ חיים ניגש אליו ולחש לו באוזן, כל שנייה שאתה לומד תורה אתה שופך דמים, לך מפה, אנשים צריכים אותך לרפא אותם, אתה יושב לי פה ללמוד תורה? לומדי תורה יש, צריך את הרופא, לך הביתה. שמעתם? מה אתה עכשיו מתעסק במשהו אחר? תאריך את מה שאתה עושה. יש רופא אחר? עכשיו אתה לא בתפקיד? תלמד, עכשיו מחכים לך, מה אתה עושה פה? לך! אני כבר לא רוצה לדבר על רופא שבזמן התפקיד שלו, במקום ללמוד תורה או לא מתורה, הוא עושה שטויות אחרות ואנשים מחכים לו. בכלל לא מדבר. אבל תבין, אתה צריך לדעת להעריך את מה שאתה עושה. מי שלא מעריך את מה שהוא עושה, תדעו לכם, זה זמן, זה עניין של זמן קצר עד שהוא יזרוק את מה שהוא עושה. אדם שאין לו מילוי ממה שהוא עושה, אז הוא עושה את זה סתם. זה ייפול לו מבין האצבעות, זה ייקח זמן קצר או ארוך, אבל בסוף הוא יאבד את זה. חפץ חיים פעם ראה יהודי אחד. היה מנהג שלהם שתלמידי חכמים בערב בליל יום כיפור יושבים וקוראים תהילים עד חצות אחרי התפילה. אז הוא ראה איזה אחד שהיה קמצן אבו כמונה, שקל לא נותן לצדקה, שקל. הוא כזה קמצן, תופס מים, טיפה לא נוזל. אתם יודעים מה זה? אני אומר לך פעם מישהו. אתם מכירים את הפתגם, אם תרצו אין זו אגדה. אמר הפרסים, אומרים אם תרצו אין. הבנת? זה מה שהוא היה, אם תרצו, אין, זה מה יש. קמצן מת, החפץ חיים רואה אותו יושב אחרי התפילה, שם את הטלית על הראש, שבכיפור נמצאים כל התפילה וכל התפילות עם טלית, גם בערבית, שם את הטלית על הראש והבן אדם התנדנד,
וואו, באיזה כוונה אומר תהילים. אתם יודעים מה חפץ חיים עשה? ניגש אליו ולחש לו באוזן, תדע לך, תדע לך שבשמיים כל התהילים שאתה אומר לו שווה גרוש. כי אתה מנסה להיות מה שאתה לא. אתה לא תלמיד חכם. אתה עשיר ואתה צריך לעזור לעניים. מה אתה מנסה? לפתות את הקדוש ברוך הוא עם התהילים שלך? לא שווה גרוש. תפתח את הכיס שלך ותעזור לעניים. אתם מבינים? אדם מנסה לעשות דברים אחרים. בואי נע, לא ביקשו ממך את זה. אתם יודעים, פעם היה איזה מישהו, הוא נהג אוטובוס. אז הוא קלט שהוא נתנו לו להיות נהג אוטובוס, להביא אנשים מתפרח. כמה אנשים כבר באים מתפרח לבני ברק? אז הוא חונה לפעמים לשלוח עם אוטובוס עם שתי אנשים, שלוש אנשים, ארבע אנשים. כל הנסיעה הזאת עשה בשביל 40-50 שקל. וואלה, זה לא שווה. הוא קולט מישהו אחר. וואלה. זה בא למנהל, מוריד לו תיק, 5,000 שקל. מה הוא הולך להביא לו? 60 שקל. אמר, רגע, תגיד לי, איך הבאת כל כך בגזר? מה קרה לך? אני בא קו לירושלים. פעם טומטם הזה עלה לאוטובוס, נסע לירושלים, עשה קו. בא לבעל הבית, אומר לו, יאללה, שיחקתי אותה, הבאתי 5,000 שקל. איך? ביתי יפרח? אומר לו, לא עשיתי ירושלים. מי אמר לך לנסוע לירושלים? אנשים ביתי יפרח מחביקים לקו, אנחנו צריכים לתת להם שירות. אתה מפותח, לך לי פה. מה אתה עושה מה שאתה רוצה? אבל אני בדרך 5,000 שקל. לא רוצים לך, ביקשתי לך 5,000 שקל? ביקשתי לך לספור מה אתה מביא לי? נתנו לך כתפקיד, תעשה אותו. אם אדם, אם אישה תנסה להיות איש, ואיש ינסה להיות אישה, מה שקורה בימינו. שערנו הרב, כן? האישה מנסה להיות איש, ואיש מנסה להיות אישה, שוויון זכויות. מי שימציא את המילה הזאת, שוויון זכויות, זה האדם הכי אכזר לאדם הזה. שתדעו לכם, משחקים אותה אנשים רגועים ורחרוכים ודואגים הכי אכזר עלי אדמות. אין מילה יותר אכזרית מזאת מהמילה שוויון זכויות. תראה לך שהבן שלך יאמר לך, ילד קטן, אבא שוויון זכויות, אני כמוך. יש בעיה. אתה לא צריך שבצבא המפקד והחייל יאמר לו החייל המפקד שוויון זכויות, אני כמוך. מאז שבבתי הספר, רבותיי, נהיה ארגון התלמידים. למנהל יש כוח, למורה יש כוח, לאבא היום יש כוח על ילדיו, ספרו נא לי ילידיי. אני כשהייתי ילד, וכל אחד מהמבוגרים זוכר פה, בבית ספר אפילו חילוני, היה לי מול הבית בית ספר רמז, בית ספר חילוני, כולם היום תלבוש את החילה. היו עושים בדיקת ציפורניים בבוקר, והיו בודקים קינים, היו בודקים, תספרות, איך אתה מסודר, כמו צבא. המורה היה נכנס לכיתה בית ספר חילוני, הילדים היו עומדים. פחדו מהמורה, פחד מוות. מהמורה, פחד מוות. שרת היה עובר עם המפתחות, הילדים היו רועדים. מנהל, אימא לה, הילד עושה במכנסיים עד לחדר של המנהל. היום? לא, לא, גיבטח את הפה שלו. אין כלום, למה? שוויון זכויות, אח שלי, מה פתעתך? בואי נע, אז אין כלום. אז בואו נבוא לשוטר, אח שלי שוויון זכויות, לך מפה. שופט שוויון, מה זה השטויות הללו? אין אבא, אין אמא, אין היררכיה, אין שלטון, אין כלום! באים בימי שפות השופטים, קראנו בשבועות, דור ששפטו את שופטיהם. אמרנו, לאן הלכתם? לכל אחד צריך להכיר את מקומו, לאישה יש מקום של כבוד מעל הראש, ולאבא יש מקום כבוד של על הראש, לאמא יש מקום, כל אחד מקומו הוא. החלפנו, הרסנו. התורה אומרת, לא יהיה כלי גבר על אישה. ולא תלבש אישה, לא תלבש גבר שימת אישה, ולא יהיה כלי גבר על אישה. אל תנסה להיות אישה, ואתה תנסה להיות איש. תהי מי שאת. תנצלי את כוחך במה שאת. את יכולה לעשות הרבה בתור אישה. תפסיקי כבר להרגיש נחותה. הם מדברים עלינו שאנחנו במדרת נשים. אין מישהו שהופך את האנשים למסכנות כמותכם. תדאג להם, שים אותם. מה אתה בלבל את המוח? למה חסר להם תפקידים ואת המקום שלהם? מה הקשקושים הללו? אין דבר הרסני יותר בעולם, השטויות הללו. אין בעולם מישהו שדואג לאישה כמו התורה שלו. אין דבר כזה. בכלל, לכל אדם. ולבוא לקשקש שטויות. זה אנשים שאינם מבינים לא דבר ולא חצי דבר, ולא בהנהלת בית, ולא בחינוך ילדים, ולא בכלום. ותסתכלו איך הרחוב נראה, ותגידו לי עד כמה הם הצליחו בחינוך. שטויות ואבנים. כואב עליהם. אני לא אומר את זה מהתרסה. ממציאות, תסתכלו, תגידו לי, יש הצלחה של חינוך? ממש לא. חורבן על גבי חורבן. כל יום יותר קשה מחברו. צריך לדעת להכיר
את התכונות הטובות שלי, מה שאני יודע לעשות טוב, ועם זה לנסוע. אל תנסה להיות מישהו אחר. אל תנסה לקנה במישהו אחר. למה הוא ולמה הוא, למה יאמרו הגויים? אשר העם שככה לא. היהודי זה ככה. ככה עשה אותי השם, ככה אני, ככה אני צריך לעבוד אותו. אל תנסה להיות מישהו אחר. אם הפקיד ינסה להיות מנהל, ומנהל לסיות פקיד, אפשר לקחת את המפעל הזה, זרוק אותו לפח. כל אחד צריך איזשהו חכם, המכיר, מקומו. תכיר מה אתה. פרשה קודמת. סוף פרשת נשא. פרשת נשא, פרשה הכי ארוכה בתורה. 175 פסוקים. בסדר? למה היא כל כך ארוכה באמת? לא באמת שהיא ארוכה. פשוט התורה חוזרת על כל הנשיאים, אחד אחרי השני. קערת כסף אחת, שנובע 30 ומאה משקלם, זרק אחד כסף, עוד פעם, ביום השני, ביום השלישי. תגיד כנל, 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 ביי ביי. מה אתה, מסכן הבעל קורא, נפל מהרעלה רצפה, מסכן. הקהל שביאו כאלה. לא יודע, קערת כסף אחת, 30 ומאה משקלם. מסכן, כל המוח שלו נהיה כערות וסולד ובולה בשמן, נהיה לו בלול, כל המוח שלו. תכתוב, כל הנשיאים הביאו אותו דבר. שאלה חזקה, לא? אין בתורה מילה אחת מיותר, שרים. לא אות, וגם לא קוצו של יוד. אין בעולם דבר אבסולוטי יותר מהדבר הזה. מי שכופר בזה, הוא כופר. זה קופיקורוס, נו, עוד טמבל. צריכים להכיר ולהבין מה זה תורה בשביל להבין על מה אנחנו מדברים. התורה לא כותבת מילים סתם. אתם יודעים מה כתוב? למה התורה כתבה את זה? כי אולי תחשוב, אם היית אומר כולם הביאו אותו דבר, אז היית אומר כולם העתיקו אחד מהשני. רבותיי, כתוב במדרש שכל אחד הביא את זה בגלל שהוא רצה להביא ככה, וכולם מהשמיים הביאו אותו דבר. אף אחד לא העתיק מהשני. כל אחד הביא ככה רצה להביא. וזה מה שיצא. זה מטורף. יש תוספות שמביא את מדרש רמה. התוספות אומר שהפרים שהביאו הנשיאים חיו 500 שנה ולא הזקינו ולא הוממו. יעני לא קיבלו גם פצע. 500 שנה הם חיו, עד מתי יד שלמה המלך ואז הוא הקריב אותם. מהנשיאים עד שלמה המלך. מה? בשביל מה? מה זה פר מעריך יעני 500 שנה? אתה יודע מה זה פר בן 500? הוא נותן לך אחד, אני לא יודע לאן תעף. פר בן 500 שנה, מה קרה? מה העניין? למה הם סחבו את ארון האלוקים? לא כל הזמן. סחבו וזהו, נגמר התקופה. אבל הם נשארו חיים עד שלמה המלך, כי התחלתם במצווה גדולה, אפילו שהם בעלי חיים, סעו עד שמה בכם יתקנו את בית המקדש. כשבן אדם יבין, בוא הנה, אתה עושה מעשה, אולי נראה לך קטן, אתה לא מבין כמה הוא גדול. הגדול זה שם. לפעמים איזה מאמץ קטן, איזה דבר, בוא הנה, אני כן יהיה בו לסיום. שאני הולך, אני לא עושה חשבון לכלום. אין לך מושג מה עשית שם למעלה. פתאום בא לך להסתכל על מראה שלא טוב להסתכל. לא, בשנייה האחרונה. אבל היום הסתכלתי 50 פעם. פעם אחת לא זה גדול. צחת. זה גדול שם. כל יום הסתכלת בתוך הזעמה שבתוך הטלפון. פעם אחת אמרת, לא. טובה מרדות אחת בליבו של אדם. מרדות אחת, לא! וואו. בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות, ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה, אלא נרותיה כאשר ציווה אדוני את משה. אמרים חז"ל, ועלותך את הנרות. מה קרה פה? ויאמר השם אל משה, דבר אל אהרון, ועלותך את הנרות. מה זה? לפי שחלשה דעתו של אהרון. מה קרה? אהרון היה בצער. מה קרה? לפי שלא היה הוא ולא שבטו בתוך הקרבת קורבנות הנשיאים. שימו לב, תראו את כל קורבנות הנשיאים. אין שם שבט לוי. לא איננו. בונו של עולם. אני אהרון. אני נשיא המזבח. רבותיי, אין בעולם מישהו נשיא המזבח יותר מהכהן הגדול. לאהרון הוא הכהן הגדול. ואני לא נמצא שם. הייתכן כדבר הזה? חלשה דעתו. לא הזמינו אותו. הוא לא הוזמן. לא הוא ולא שבטו. חלשה דעתו. ברור העולם רוצה לפייס אותו, שולח לו דרישת שלום עם משה רבינו. מה אומר לו? אומר לו, שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק ומטיב את הנרות. שימו לב, שלך גדולה משלהם. תעריך את מה שאתה עושה, מה שאתה עושה הכי גדול. למה שאתה מדליק ומטיב את הנרות? אצלהם, העניין של הנשיאים זה חד פעמי. אצלך זה נצח. שואל הרמב"ן, נצח? איפה נצח? אין בית מקדש עכשיו. אין כהנים. אומר הרמב"ן, אתה יודע מה זה הנצח?
נרות חנוכה ובני ישראל מדליקים אותם עד הגואל של חג גדולה משנה. נכון, מביאים פרים, מביאים כבשים, מביאים... הלו, אל תסתכל לצד האח שלי, תסתכל אצלך מה נתן לך השם, איזה הוא השיר השמח בחלקו. אמר רבי אלעזר, איזה הוא השיר שיש לו נחת רוח בעושרו, גם בעושר הרוחני. תדע לשמוח, תדע להיות מאושר, תדע למלא את תפקידך היטב עד לנקודה האחרונה. לא מבטר לעצמי, עושה את זה הכי טוב שיכול להיות. אתם יודעים, היה בגמרא רבי יהושע, צדיק יסוד עולם, תנה. הוא לא יודע, בא לו פתאום כזה מחשבה, מעניין מי השכן שלי בגן עדן. מי השכן שלי בגן עדן? טוב, בלילה הולך לישון, מגלים לו. השכן שלך בגן עדן זה בן ננס הקצב. מה? שכן של תנה בגן עדן? קצב? מה אתה רוצה, סינטה? בין לך סינטה. מה אתה רוצה, קבב? קח קבב. לבבות? קח לבבות. אתה רוצה נדע קצבים? קח נדע קצבים. כל היום עודך בשר. זה שכן בגן עדן של רבי יהושע. מה הלך כאן? אמר, אני חייב ללכת לראות איפה זה. הלך עם התלמידים שלו. חפש מי זה בן הנס הקצב. מי זה בן... הגיע לאיזה מקום. מי זה בן הנס הקצב? מה שכם לחפש אצלו כבוד הרב? בן אדם עם הארץ ודורי צב וזה רבנה, נחילה. אין לכם מה לעשות שם. הוא היה בשקט, איפה זה? אמר להם, הרב תקראו לו. מה אמרו לו, רבי יהושע קורא לך? אמר, תפסיקו לעבוד עליי, רבי יהושע, מה צריך אותי? מה עשיתי? אמרתי שאני אעשה לו כלים. הלכו עוד פעם לרב, אמרו לו, לא, אמר לו, תגידו שיבוא. אמר, אתם עובדים עליי, תעזבו אותי, נבחייך, תנו לי לעבוד. רבי יהושע הגיע אליו, זה רק... אמאלה, מה עשיתי? הרב, לא עשיתי כלום. אמר לו, איזה עשית? בואי נה, תספר לי באמת מה עשית. לא עשיתי כלום, הרב. מה עשית? שבשמיים כל כך מחשיבים אותך. ספר לי. אמר לו, כבוד הרב, יש לו שני הורים נכים. חולים, זקנים, נכים, והוא מטפל בהם וסח אותם ומרחיץ אותם ומלביש אותם ומאכיל אותם בצורה הכי יפה שיכולה להיות. וכל יום הוא נותן להם את הנשמה בחיוך ושמחה. אמר לו רבי יהושע, השתבח שמו לעד, איך אני שמח עכשיו שאני שכן שלך בגן עדן. לא הבנתי כלום, באמת, נוחיית. בסדר, הוא מטפל בהורים שלו, אתה משווה אותו לטענה? מה לא משווה אותו לטענה, באמת? מה? זה קרב זה אל זה? אתם יודעים מה התשובה? כן. הטענה עשה את המקסימום בעבודה שלו, הוא עשה את המקסימום בעבודה של התיקון שהוא קיבל בעולם הזה לטפל בהוריו. זה אח שלי. זה הסייד שלו וזה הסייד שלו, שני מצוינים. אני יכול להביא עכשיו איזה טייס חיל האוויר, משהו, אין דברים כאלה שעשה מבצעים, ברח והצליח, ומשהו, אין דברים כאלה. מצד שני, נכן, בי אחד שהצליח בחיל הים. אפשר להגיד, מה, זה יותר טוב מזה? מה זאת אומרת, זה יותר טוב מזה? שתי תחומים אחרים, שתיהם טובים, שתיהם מצוינים, שתיהם מגיע צלש. לא שייך רבותיי לדחות נפש מפני נפש, להגיד זה. כל אחד רבותיי, תדעו לכם, כולם מרובים, כולם ברורים, וכל אחד חייב לדעת איזה הוא חכם המכיר את מקומות, תעריך את מה שאתה עושה. וכשאתה תלמד להעריך את מה שאתה עושה, אז תמיד תעשה את זה יותר טוב. כי אתה מעריך, ותדעו לכם, כמו שמישהו אחר כשמעריך את העבודה שלך, אתה עובד יותר טוב? מעודדים אותך? אנשים לא מבינים מה פירוש המילה עידוד. מאיזה שורש המילה עידוד? משורש המילה עוד. אתה רוצה שהוא יעשה עוד? תעודד אותו. איזה יופי. בוא, אתה תותח. איזה דברים כאלה. וואו, אני אומר לך, אני אמור. זה נותן לו כוח לעשות יותר. אתה חושב שזה רק למישהו אחר? גם לעצמך. הנה, איזה יופי. השתבש לך לעזור בו, לא שאול. איזה יופי. תודה רבה לך, הצלחתי. חכם ראשי תיבות, חצי כוס מלאה. תסתכל במה הצלחת. תמדי תצא קדימה. אל תוותר לעצמך. זה כן. אל תוותר לעצמך. תנסה לעשות כל אשר בכוחך, אומר שלמה המלך, כל אשר בכוחך לעשות, עשה. למה? כי אין חוכמה ודעת בשאול אשר אתה הולך שמה. דע לך, בעולם הבא,
שם אין לא חוכמה, לא בין, אין כלום. אי אפשר להשיג עוד מצווה אחת. בכל אשר בכוחך לעשות, עשה. כל מה שאתה מסוגל לעשות בעולם הזה, מצוות, תורה, מעשים טובים, עשה. כי אין חוכמה ודעת בשול אשר אתה הולך שם. שם אי אפשר לקנות כלום. תנצל. תאריך את משהו, תאריך את החיים שלך. תאריך את המציאות שלך. תאריך את היסוד שלך, תאריך את היהדות שלך, את הקשר שלך לאלוקים, שאתה יהודי. רבותיי, לפני 3-4 ימים קיבלנו, 5 ימים קיבלנו תורה. מה אתה מדבר? קיבלנו תורה מזמן? לא, קיבלנו תורה עכשיו. כל פעם היא ניתנת מחדש. איך אני לוקח אותה איתי? איך אני אמלא את הייעוד שלי בעולם? בקיום המצוות, בחסד, בלימוד התורה, בהנחת התפילין ובכל המצוות כולם להיות מושלם. לעשות את זה. לא להיות עצלן. לעצלן יש מלא תירוצים. לעצלן יש מלא תירוצים. תירוצים מפה ועד אחר כך. היה איזה אחד עצלן לא מגיע לתפילה. לא מגיע לתפילה. הרב אמר לו, דבי, מה איתך? למה אתה לא מגיע לתפילה? לא מזליח. אמר לו, תתגבר על היצר, תלחם איתו. אמר לו, וואלה, מחר אני נלחם איתו. הרב אמר, יאללה, מחר הוא מגיע. מחרת, הרב בא, ילד איננו. מה, איפה היית? בבחת שתבוא. אמר לו, הרב, קמתי, נלחמתי מעצר, התעייפתי, חזרתי לישון. אין. היה אחד הרב אומר לו, תגיד, למה אתה לא בא? למה אתה לא בא? אמר לו, הרב, אני אגיד לך, תלמד, יש לי רק קבוצה אחת בכנסיים אחד. חבס אותם, בבוקר זה רטוב, אני לא יכול לבוא. אבל אדם המחר תחבס את המוקדם, ובעזרת השם בבוקר זה ייבש ותבוא. אמר אותו. הרב חכה, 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 הוא ראה לנו. אחרי זה פגוש, איפה היית? אמר לו הרב, הוא היה עשיתי מה שאמרת. נו. התלבשתי, באתי בדרך, ראיתי את המכנסיים של הרב בחולצה תלויים, אמרתי, הרב יושן, חזרתי הביתה. תירוצים? איך אומר שלמה המלך, אמר עצל שחל בדרך. ארי בין הרחובות. נמלא, איך אני אצא? פשטתי את קוטונתי, איך אכלת בשינה? רחצתי את הרגליך. עכשיו התקלחתי, מה אני אזיע עוד פעם? מה לא? תדע לך, איך אומרים ברחוב? אם תירוצים לא הולכים למכולת, קל וחומר שאם תירוצים אי אפשר לבוא לעולם הבא. תדעו לכם שדוד המלך אומר בתהילים, אם ראית גנב ותירץ עמו ואם מנעפים חלקך. אם ראית גנב ותירץ עמו, אין גנב שאין תירוץ עמו. לכל גנב יש תירוץ למה הוא גונן. איך אמר לי פעם מישהו? זה רק בדרב חיית דינק, היום אתה יכול להרוויח כסף אם אתה לא גונן. חייב לגנוב היום. כאילו עשה מזה מצוות עשה גם. חייב לגנוב. מה זה? אין מצב, אתה לא יכול ללכת ישר. אתה מתרץ את עצמך? ההתנצלות קשה מן החטא. וזה כל אחד מאיתנו, רבותיי, צריך לדעת. אם אתה רוצה להצליח בחיים שלך, בכל דבר שאתה עושה, תלמד להעריך את מה שאתה עושה. אתה רוצה שהבן שלך יצליח, תעריך את מה שהוא עושה. אתה רוצה שאשתך תצליח, תעריך את מה שהיא עושה. אתה רוצה שבעלך יצליח, תעריך את מה שהוא עושה. ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה, אלה נרותיה כאשר ציווה השם את משה, מה אומר רש"י? מה זה ויעש כן אהרון? להגיד שבחו של אהרון שלא שינה. נו באמת, להגיד שבחו של אהרון שלא שינה? למה שישנה? השם ציווה אותו. ראיתם אחד שהשם יגיד לו משהו יעשה הפוך? אומר מה זה לא שינה? כל יום היה עושה בהתלהבות כמו הפעם הראשונה. זה לא שינה. זה נקרא לא שינה. ואתם ילד בר מצווה, התלהב מהתפילין, וואו, מחכה רק לקום להניח. רץ מניח, ביום הראשון, ביום השני, אחרי שמתחיל להתרגל, זהו, איבד דעם, איבד עניין, השם יצילנו, ואז זה כבר נהיה בעיה. ואז זה כבר נהיה קשה. ואז זה כבר נהיה, טוב, אני אניח מחר. ואז אתה רואה אנשים מתהלכים ברחוב רבותיי ואינם מניחים תפילין. קרקפת דלה מנח תפילין. נקרא פושע ישראל בגופו. זעזע. אין לך מצווה, אומרת הגמרא במסכת ראש השנה, שאין לך מצווה גדולה ומכרעת את הכף כמו התפילין. מה זה לא להניח תפילין? אז יש אנשים, הם לא מספיק מצליחים להניח תפילין, הם רוצים להניח.
אבל זה לא בראש מעייניהם, מה שנקרא. אני אניח, אני אראה במשך היום. זה מתכון לא להניח תפילין. למה? כי הרמח"ל כותב בספרו, מסילת ישרים, שדבר שאתה דוחה אותו, אין סכנה גדולה כמו הסכנה שלך. אין סכנה כסכנתו. למה? התרדה העולמית, והבלבול, וההליכה לפה ושם, משכיחים לך. אי, חושך, שכחתי. שכחת? הפסדת. יש לך מושג מה זה הפסד של מצווה בעולם הזה, בפרט שזה תפילין? אותה, אני אומר לך, אם אדם היה יודע מה זה להפסיד מצווה אחת, היה בוכה בלי הפסקה. להפסיד פעם אחת תפילין היה בוכה בלי הפסקה. אי אפשר לתאר את זה בכלל. זה... אדם איבד כסף, הוא בוכה. רבותיי, זה אפילו לא בדיחה לי על זה. אתה צריך לעשות לעצמך כלל. אני לא יוצא מהבית בלי תפילין. קודם כל תפילין. התהפך העולם, קודם כל תפילין. היה יהודי אחד. קיבל על עצמו לא יוצא מהבית בלי תפילין. יום אחד הוא ירד מהבית, הלך לאוטו, הגיע עד לאוטו, אמר רגע, לא הנחתי תפילין, אבל אני מר לעבודה. אבל קיבלתי על עצמי. עלה הבית, הניח תפילין. היה אז טילים, ירד לו טיל על האוטו בדיוק כשהוא עלה הביתה להניח תפילין. אם הוא היה בפנים, הוא היה מגיע לעבודה. שומר מצווה לא ידע דבר רע. הלו, תפילין? אני לא זז מהבית לפני שאני מניח תפילין, הבנת? אני לא מדבר על זה שתלך לבית כנסת להתפלל. אתה לא מתפלל עדיין, עוד לא הגעת לזה. בן אדם, תפילין, מינימום יהודי. מינימום יהודי. מינימום יהודי, תפילין. מה זה כבד? הוא הולך לאיזה מדרוב אחד, חולה נפש, לא יודע מאיפה הביאו אותו בכלל, קורא לעצמו מקובל, מקופל, מפגר, שרלטן, גנב ורמאי, עושק אנשים. אתם יודעים כמה שקרנים יש? אתם יודעים כמה שקרנים יש? קח את הנייר הזה, שרוף אותו, תשתה. מה, אתה סוטה? מה תשתה? נותן לך ניירות לשרוף, נותן לך זה, תשרוף ריסים, תשרוף ציפורניים, תשרוף את הראש שלך, תשרוף. מטורפים על כל המוח. אתם יודעים, עכשיו, לפני שלושה שבועות, מישהו התקשר אליי, אומר לי, הרב, יש לי זוג. אני אומר לך את האמת, הרב, אני מתבייש להתקשר אליך, תמיד אני אביא לך את כל הפצועים. אני ככה, אני צריך לכתוב עליי קרן הקוקייה. תמיד, כל אלה שהגיעו תחנה האחרונה נופלים עליי. אמר לי, הרב, הם לא רגל אחת בגירושין, הם כבר שתי רגליים בפנים, אבל שכנעתי אותם שיבואו, אני אגיד לך את האמת, אני מבקש לך סליחה שאני אביא לך. אמרתי, לא תבקש שום סליחה, תביא אותם. הגעתי מוצא שבת, ישבתי עם שתיהם, קלטתי את הבעיה. אני רואה יושב שם גבר, אני, איש זבל, זבל. אמרתי לו, בואי, אתה עף על עצמך. מה אתה באמת אמר? מי יצא בכלל? הוא עצבן אותי כל כך, שהייתי חייב לתת לו, יריתי בו, רק יריתי לו בראש. מה אתה, מה זה התנהגות שאתה, אתה לא מתבייש? מה זה הדבר הזה? קיצור, בסוף, זה, אמרתי, הם לכו הביתה, נתתי להם שיעורי בית. שיעורי הבא, אני מחכה להם, הוא מגיע לבד, מה קרה? הוא אומר לי, רבתי איתה. מה רבת איתה? אתה יודע, עשתה לי קטעים, זה! אז אני אמרתי לה, מחר רבנות. אמרתי לו, תקשיב טוב, יחד, אחד טמבל. אתה לא מבין מה אני מדבר איתך? אם אתה בא אליי, אתה עושה מה שאתה רוצה, אל תבוא לפה יותר. אני נותן לך זמן. אני רוצה שתעשה מה שאני אומר. אתה לא אומר לה כלום בלי שאני אומר לך. אני אומר לך להגיד לה שאתה מתגרש אותה. מה אתה אומר לדברים כאלה? סליחה. אמרתי, לא לי סליחה. לא אותי אתה מגרש, כי אני אגרש אותך ראשון. אתה אמרת לה, אתה תבקש ממנה סליחה בבית. ישבתי איתו, הסברתי לו, נתתי לו כלים, נתתי לו בסייעתא דשמיא, הבן אדם הפעם באמת הבין את הטעות. אמרתי לו, תשמע, מהיום אתה מחזר אחריה. אני אומר לך, זה ככה, זה אשתי. זה לא ו... חזר אחריה, ממי, במבי, קקי, בוקי, תקנלה, תמילה, תהיה ככה, כמו שאתה רודף אחרי מישהי, תרדוף. אני אומר, אתה רציני? אני אומר, שהוא כן. כן. למה אתה חושב שהיא בכיס שלך? היא לא בכיס שלך, תתחיל לעבור. קיצור, רבותיי, אחרי 4 ימים הוא מתיישר, אני אומר לי, תשמע, הרב, אתה קוסם. אמרתי לו, רגע, הרמתי את הכובע, לא יצא לי לא יונה ולא שפן. אמרתי לו, תשמע, לא עובד. לא עובד. לא קוסם, לא מחשב ולא מנחזולו. חמוד שלי,
זה תורה. נתתי לך כלים, יופי שאתה עובד, כל הכבוד לך, מגיע לך צלש. יצאת גבר, שמעת מה אמרתי לך, אתה גדול. באמת כל הכבוד. אשתו הולכת למתקשרת. מתקשרת, היא קושרת אותך עם העולם הבא. והיא עושה ככה. מספרת לאנשים שטויות, אנשים הולכים לקורים בקפה. וואלה, מזל שלך נחס. 750 שקל. אח שלי, ב-10 שקל אני אומר לך שהמזל שלך נחס. תבוא אליי עם הפרצוף שלך, אני לבד יגיד לך מזל נחס. ב-10 שקל. בחינם אני אגיד לך את זה. 750 יגיד שאתה נחס. אתה לא נורמלי. אתה כזה מנחוס, אפילו 750 לקחו לך. תבין איזה דפוק. תבין כמה אתה טמבל. אנשים כאילו היום באים לבן אדם, אומרים, תעשה טובה, תעבוד עליי. אתה יכול לעבוד עליי? אני אשאר לך כמה שאתה רוצה, רק תעבוד עליי. תעבוד עליי, אבל חזק, אני אשאר לך מלא. מי שעובד יותר חזק עליך, שאני אשאר יותר כסף. אם אחד עובד חזק חזק, 2,000 שקל, יודעים לעבוד עליך, זה מצוין. בקיצור, רבותיי, היא, אשתו, סיפרה לה, תקשיבו איזה עולם הזוי, שהם היו אצל רב, והרב הצליח בסייעתא דשמיא לחבר ביניהם משהו פלא. אז אמר לה, שנייה, שנייה. הנה, הנה, אני רואה אותו. אני רואה את הרב. וואו. הוא בן אדם מאוד מיוחד. אני אגיד לך מה הוא עשה. הוא הוציא את הנשמה שלך, את הנשמה שבעלך, הוא חיבר ביניכם. יעלק, והם מבסוטים, וואו, היא רואה דברים. היא רואה. ו... 750. אתם מבינים איך העולם הזה עובד? אנשים נורמליים, תגידו לי. מה קורה כאן? רבותיי, אני רוצה לומר לכם, זה מצחיק, אבל זה כואב, כי אנשים היום כבר לא נותר להם במה להתעלות. תראו כמה כיף לנו שיש לנו את הקדוש ברוך הוא, שאני יכול להישען עליו משענת אמיתית ולא משענת כנה רצוץ. איך דוד המלך אומר, שבתך ומשענתך עם עין החמוד. יש לי על מי להישען. יש לי בעיה, אני פותח ספר תהילים, בוכה, מתפלל, וואו, אני רואה ישועה. יש לי על מה לתלות תקווה. אתה יכול ללכת בר מינן שלא יבוא ולהיה לבית חולים, לראות שני סוגים של אנשים. בצד הזה יושבים חילונים, חכים לרופא מה יגיד, אוכלים את הציפורניים, מעשנים סיגריות, עצבים, צד שני אתה רואה אנשים, ספר תהילים, כולו מלא דמעות. דברים עם השם. איזה נוחם, איזה... בוא נה, תגיד לי מה קורה פה, מה קורה פה, מה קורה בעולם הזה. יש לך מתנה כזו גדולה שקוראים לתורה, יש לך מתנה כזו גדולה שקוראים לזה אבא שלך, לא הוא אביך, קניך קשר עם אלוקים. ואתה מחפש קשר עם מתקשר שהוא לא מתקשר עם עצמו. היא לא מתקשרת עם בעלה, עם זרובה הזאת. היא תהיה לך למשענת. מה? אני לא מבין. מה השטויות הללו? רבותיי, בואו ננסה. בואו כל אחד מאיתנו ינסה באמת לראות מה הוא. מה אני מסוגל. מה השם נתן לי כוח לעשות. ואת זה אני אעשה הכי טוב. אל תנסה להסתכל מה האחר עושה. אתם יודעים, התורה כותבת. אל תאמר בלבבך, איך יעבדו הגויים האלה את אלוהיהם ואעשה כן גם אני. יש טבע כזה של אדם להיות חקיין זאת. תקוף אחרי בן אדם. אל תנסה לך כל דבר שלך. תנסה להיות אותה ב-100%. וננסה לנצל את מה שהשם נתן לך. לכל אחד השם נתן איזה כישרון מיוחד, במשהו מיוחד שהוא טוב בו והוא עושה אותו הכי טוב. לך על זה. לך על זה. אדם שלמד עם כישרון להיות צייר, ומנסה בכוח להיות נגן, זה לא ילך. אתה צייר, אח שלי. תנצל את זה, אנשים יאהבו את זה, תעשה את זה עם כל הלב. אתה יודע לנגן, אל תנסה להיות צייר. הצייר מנסה להיות נגן, והנגן מנסה להיות צייר, והטייח מנסה להיות לי נפח. תעשה את מה שאתה יודע הכי טוב לעשות, תעשה אותו בצורה הכי טובה. תדע לך, בזה השלמת את הייעוד שלך. זה מה שאנחנו צריכים בחיים. ואנחנו צריכים לדעת, רבותיי, להשלים את הייעוד, זה לעשות כמו שצריך. אני לוקח את המצוות, אני לוקח אותן בשלמות. אני מרגיש שכל מצווה זה עבר מעבריי, כי יש רמח מצוות עשה ושעשה מצוות לא תעשה, רמח איברים שעשה גידים, זה שלמות של גוף. אף אחד לא יכול לומר לי, תשמע, תפילין! אחד נסע באוטו, עפה לו היד. היד. היד, יש עוד אחד. יש דבר כזה? זה אפילו בית משוגעים לא יקבלו אותו.
שלא יקלקל את המשוגעים. זה לא נורמלי. איזה מין שטויות אלה? אחד עף לו, לא יד, אצבע. הוא יגיד לו, נורא, אצבע. מה זה השטויות הללו? ציפורן חסר לבן אדם, הוא משתגע. על מה אתה מדבר איתי בכלל? שן! אתה מוותר על עבר? ממתי? איך אפשר לדבר כאלה שטויות? להפסיד תפילין זה להפסיד חלק מהאיברים שלך, בן אדם. ואני עוד פעם חוזר לומר לכם מה שאומר בעל התניא, רבנו שלמה רבנו שניאור זלמן מלאדי עליו השלום, בספרות תניא. הוא אומר, הרבה אנשים טועים לחשוב שמי שעבר על עבירה שלא תעשה, דבר שאסור לעשות, זה הרבה יותר חמור ממצוות עשה. הוא אומר, וכאן הטעות הגדולה. למה? מאיפה הוא למד את זה? כי הוא למד בגמרא במסכת יומא, כי כתוב שם ארבעה חילוקי כפרה של רבי ישמעאל. כן, כל כפרה יש לה משהו אחר, יש עבר על מצוות עשה, עבר על מצוות לא תעשה, שיש בהם קראת, אבל שיש שאין בהם קראת. כל דבר לפי עניינו יש את התשובה שלו. אבל כתוב, הכי קל, כתוב, ביטל מצוות עשה, ועשה תשובה, לא זז משם את שמוחלים לו. איזה יופי, בוא הנה תשובה, להתראות. לא איסורים ממרקים, לא יום כיפורים תולה, לא יום, לא מיטה גומרת, לא, אין כלום, לא מוות, לא כלום, תשובה. אומר בעל התניא, זו השתכלות שטחית לחלוטין. אומר בעל התניא, דע לך, אדם שעשה עבירה, עשה תשובה, תכפר לו. אדם שלא הניח תפילין יום אחד, או לא אכל מצה בליל הסדר בפסח, כי הלכתה, לא כאלה באים אוכלים מצה, לא אוכלים כזית כמו שצריך, כפי ההלכה, אכל כזית מצה בליל הסדר, לא שמע שופר בראש השנה, לא נמנה לולב בסוכות, לא ישב בסוכה בליל סוכות, בחג. ועל זה נאמר בגמרא, מעוות לא יוכל לתקון. אתם יודעים מה פירוש? מה שאדם עיוות, אין תקנה. מה פירוש? אומר בעל התניא, ידע לך, אדם שלא עשה מצווה, אוקיי, מוכלים לו. בסדר. אבל את החיסרון של המצווה הזאת, זה יישאר לו לנצח. אי אפשר להשלים את זה. הלך. אין חזור. רבותיי, אין לאן לחזור. מעוות לא יוכל לתקון. הוא מביא זוהר, שהזוהר אומר, אוי ואבוי, הפסד מצוות עשה, אין דוגמתו. ותראו פרשת שבוע שלנו, יש את פרשת פסח שני. זה מה זה פסח שני? פסח, קורבן פסח, צריך לעשות אותו בתארת הגוף. אז מי שתמה, לא יכול לעשות קורבן פסח. אם זה רוב ציבור תמאים, כמו שהגמרא אומרת, אז תומה בציבור הותרה, עושים את הפסח וציבור בתומה. אבל אם זה לא, אלא בודדים, מה עושים? ויהי אנשים אשר היו תמאים לנפש אדם. מי זה האנשים האלה? חז"ל אומרים שזה מחלוקת מסכת שבת, או שזה מישאל ואלצפן שנשאו את גופם של נדב ואביהו מן הקודש, והם היו תמאים לנפש. מה זה תמא לנפש? נפש? זה מת, תמאים מתים. או שזה היו נושאי ארונו של יוסף. הם באים למשה רבנו בטענה. הם עוד לא ידעו שיש פסח שני. הם ידעו דבר אחד. מי שתמא לא עושה קורבן פסח. באים למשה בטענה. למה ניגרע לבלתי יקריב את קורבן השם במועדו? תגיד לי משה רבנו, בגלל שעשינו מצווה להפסיד מצווה, למה ניגרע? בוא'נה, אתה פטור, מה ניגרע? השם אומר לך, אתה פטור. פטור? שאל לכם שאלה. ביל גייטס הגיע ליהוד. הוא יושב פה בחוץ, ביל גייטס בשולחן אחד, ובשולחן השני יושב אילון מאסק. אז כן, אם אין להם הרי כסף. תקירים הלוואה מהגמח בשביל לעשות שבת. יושבים פה בחוץ, אומרים, כל מי שיגיע, מי שהיה שמונה, בין שמונה ל-11 בלילה, מקבל $100,000 במקום. היו פה רק יהוד? בואי נראה, מה קרה לך? אני יהודי, אני מיהוד, מה? אני חיפה, מכל העולם היו באים. תראה לעצמך שביל גייטס היה אומר לך, אתה פטור. מה פטור? תבין $100,000. מה זה פטור? הוא יצעק, לא? מה פטור? $100,000. פטור, נשמה, אני פותר אותך. מה זה פטור? אני רוצה כסף. מה זה פטור? דבר כזה פטור מלקבל כסף? אין לא מכיר דבר כזה. אם אדם מבין מה זה ערך של מצווה, זה אנשים גדולים היו. הם מבינים מה זה ערך של מצווה. למה אני גרע? אמר להם משה, עמדו ושמע מה יצווה השם לכם. ואז כשאנחנו מצוות משה רבנו על קורבן פסח שני. מי שלא הצליח לעשות פסח ראשון, יש פסח שני בחודש אייר. פינפלאו. ת
אתם מבינים מה זה אנשים שמבינים מה זה מצווה? מבינים מה אני שווה, מה המצווה שווה? וואו, תראה לאן אני יכול לנסוק. אני לא רוצה להפסיד מצווה. מה אתה מספר לי על פטור? מה זה פטור? אני רוצה כסף. אתה מספר לי עכשיו על פטור? מי רוצה להיות פטור מלקבל כסף? כסף כולם מבינים, רבותיי. כסף כולם, כולכם, חיים כולכם היום. כולם מתעוררים עם הכסף, ברוך השם. אם נדע להעריך, אם תחפשנה ככסף ותחמתמונים, אם תבקשנה ככסף וחמתמונים תחפשנה, אז תבין יראת השם. אם אנחנו נדע, רבותיי, לרצות את התורה, להבין שהתורה והמצוות הם הרבה יותר מכסף, אז תבין יראת השם. רק אז אתה תוכל להתקרב ולהבין באמת ולהיות קרוב. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. לדעת להעריך את המצוות. לדעת שכל מצווה ומצווה היא נצח. אין לה לא התחלה ולא סוף. הנחת תפילין אחת היא נצח. התעטפות בציצית אחת היא נצח. מתן צדקה פעם אחת זה נצח. חסד פעם אחת זה נצח. שנבין את זה רבותיי ונפנים את זה ונדע. תתעסק במה שאתה יודע לעשות ותעשה את זה הכי טוב. ואף אחד אני יודע שיש פה מישהו שלא יודע להניח תפילין. אתה הולך לאיזה מסתול אחד, נותן לך איזה קמיע, אתה מתלהב לעשות את זה. פה יש לך קמיע מהקדוש ברוך הוא. קמיע מהקדוש ברוך הוא, כך שים את זה עליך, התפילין שומרות עליך. אין דבר בעולם יותר גדול ונעלה מזה. יראו שכל עמי הארץ, כי שם אדוני נקרא עליך, ויראו ממי כאלו תפילין שבראש. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אח שלי, תאריך את המצוות. תאריך את המצוות. אין משהו בעולם שיגן עליך כמו זה. הגמרא מסכת ברכות מספרת שהיה תנא אחד, שהיה מורה אחד, שהיה מגיע לחתונה, רב זרע כמדומני, אז הוא התחיל לשיר להם שיר. איזה שיר הוא שר להם בחתונה? מה הוא שר להם? ישמח חתני? לא. מה? סימן טוב ומזל טוב גם לא. מה הוא שר להם? ואילן די מתנן, ואילן די מתנן. אוי ואבוי מתים בסוף, אוי ואבוי מתים. בואי נגיד כבוד הרב, זה לא הלוויה פה. מה זה שלום? תגיד רציני, אנשים פה חתונה, וחיים, אוכלים, שותים. ואילן די מתנן? אמרו לו, ענן, מה נענה בטרח? טוב, אם זה השיר, מה הפזמון? אמר להם, היי תורה והי מצוות דמגנו עלן. איפה התורה והמצוות שיגנו עלינו לעולם הבא? תדעו לכם, רבותיי, אמר להם, בסוף מתים. מתים בסוף. ואם מתים בסוף, תתחילו להתבונן על עצמכם, למה אתה בתוך חתונה. אתם יודעים מה זה חתונה? שלמה המלך אומר, בזה אני אסיים. שלמה המלך אומר, טוב לכת בטבל, מלכת בית משתה, באשר זה כל אדם וחי תן לליבו. זאת אומרת, שלמה המלך החם מכל אדם, אומר, שמה יש לך שתי דרכים. או ללכת לבית אבן, או לבית משתה. לאן תלך? לך לבית האבן. אין לשלמה המלך, זה חכם מכל אדם, אתם רצינות. נו, מה יש לעשות בית אבן? מה אתה רציני? מה זה בילוי? זה לא נעים מה שאמר להיות. הרגשה לא טובה. אומר שלמה המלך, תקשיב לי טוב. טוב, לכת בית אבן מלכת בית משתה. למה? באשר זה כל האדם והחי תן אל ליבו. שם אתה תבין שיש תחנה סופית, ושם אתה תיתן ללבך. אתה תראה, יש סוף למרוץ הזה. בית משתה, מה זה חתונה? אתם יודעים מה זה חתונה? כשבאים לחתונה, רואים העולם שייך לצעירים, נראה כאילו לא מתים לעולם. כולם שרים, שמחים, רוקדים. שוכחים שיש נקודת סיום. אח שלי, אל תלך לשם. אברהם, אל תלך לשם, יבוא זאב, יאכל אותך עם. לא, לא, לא. לך לשם! מה יש שם? נקודת סיום. אבל אדם הזה היה צעיר, והיה בבית ספר, והיה בתיכון, והיה בעבודה, והיה בישיבה, והיה, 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 והיה. הביא ילדים לעולם, היה בנה וקנה ועשה, וופ! אלי קבר תורה. טק, סגרו והלכו. יש נקודת סיום. אתה רואה שנקודת סיום, אז אתה מתחיל לתכנן את עצמך נכון. איך אומר גאון מווילנה? היא אדם שלא זוכר כל יום את יום אותו, למה לא חיים? החיים שלך לא שווים, אתה לא מזוכר את נקודת הציום, סיום שלך. אתה תדע להעריך את החיים שלך כשאתה תדע שהם מצטיינים בעיניך. כל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי, ידע להעריך את המצוות ויעריך את מה שהוא עושה, ויעשה את זה הכי טוב. ואז אתה מקבל ציון 100. אתה נחשב לגדול שבדור. ידע לך, הקדוש ברוך הוא מסתכל עליך לפי מה שאתה, הוא לא מסתכל עליך לפי משהו או מישהו אחר. בעולם שלנו, לצערנו, רבותיי, אנשים מודדים אנשים לפי היכולות של ההוא. יש אבות, למה אתה לא כמו בן של פלוני? למה אתה לא כמו בן של אלמוני? זה אבא ככה אומר לבן שלו, תראה את הבן שלו, תראה אותו. אין לך שאשתך תגיד לך, תראה את בעלה של השכינה.
لا تشجع أوتي ها؟ أنت لا أوتي ها؟ لما بيش خاطر سيدة؟ بعلو مغري شتو تريد شتو شل بأنا تجد لي إيزي إيزي كل خد لفي ما شو זה המאה אחוז שלה? זה החמישים אחוז שלה, אבל אצלה זה המאה אחוז, מה אתה רוצה? אחד קנה פיאט 600, אתם זוכרים את הפיאט 600? אחד יושב 600 דוחפים מאחורה. זה מיקסר, אתה יודע, זה כמו אתה מפעיל בלנדר, הוא יעזור. כל הדרך עובר על הבקוח הגדולה, תמניח את הצורה. שיסע, רק שיסע. הוא לוחץ על הגז בעליות לירושלים. אלא איזה אוטו דפוק, סתכל על זה. מרצדס, מה סתכל על זה? יגיד, המפגן. יש שם מנוע 600, זה מנוע... יש שם 6 מנועים שלך אח שלי, 6 כאלה, 6 כפול 6, 36, מנוע 3,600 אח שלי, איך לא ייסע? ואתה מסכן המנוע פה צועק, הצילו! הצילו! עזוב אותי! מה אתה רוצה ממנו? מנוע קטן, מסכן, הוא בנוי לעיר בקושי לנסוע למכולת להביא חלב, הוא כבר מתאמץ. אתה מעלה אותו בעליות של ירושלים, תגיד, אתה בן אדם נורמלי? טוב שראית אותו בעליות של סדום. הוא היה נהפך לנציב מלח, כמו אשתו של לוט. תגיד, אתה באמת רציני? לא עובד ככה. כל אחד נמדד לפי היכולת שלו. השם לא ישאל אותך למה היית ראובן, למה לא היית שמעון, ישאל אותך למה לא היית אברהם. אתה תהיה מה שאתה מסוגל. ותעשה אבל את מה שאתה מסוגל כמו שצריך. הקדוש ברוך הוא יהיה איתנו. זכה אותנו באמת, רבותיי, שכל אחד מאיתנו יגיע באמת למיצוי היכולת. ולדעת להעריך את המצוות שנזכה בעזרת השם לגאולה שלמה, בקרוב ימינו אמן ואמן, נזכו וימצאו.